בזמן הלימודים, הוא תמיד מגיע. פעם אחת עושים חזרה אחרי הצהריים. רוני, כולנו בטקס הזה כדי להפסיד לימודים. זה לא מצחיק אותי, אני פתרתי את דברים כדי להגיע. סבבה, אבל אל תוציא את העצבים עלינו, אוקיי? סורי, סורי, אני קפצתי לים לגלוש. תביא פופקורן, רוני עומדת לצאת עליו עכשיו. החבר'ה פשוט התחילו לנקות החוף, אז הצטרפתי. פה לשם אני קולג'ה כבר 5:30. לפחות למי שפה באמת אכפת מכדור הארץ. אני אסדר פה הכל לבד היום. חנפן. אתה לא צריך לבד, ואני גם אשאר. גם אני יכולה. מה, גם אני ורוי נעזור. אחי, אמרנו שמשחקים פיפה. סנטהרסט, תפסי לי עוד חצי שעה. אני לא ידעתי שאתם מנקים את החוף, תקרא לי פעם הבאה. כן, זה סתם נהיה קטע כזה של כל הגולשים. הים נותן לנו, אנחנו מחזירים לו, מה? דבר שלכולם היה אכפת ככה. לגמרי. ינקה לי חופים. בטח מראה מקל של ארטיק וכל המריצות שלו מוחות לו כפיים. אתה מתכוון המעריצות שלך לשם, לא? היה רוצה. יאללה, יאללה, בוא נעוף מפה, מצאתי כאן. היי, חבר'ה, מה קורה? לא הספקתי להגיד לכם תודה על העזרה. יש בעיה? אנחנו עזרנו. כן, כן, אני יודע, בגלל זה אמרתי תודה. היינו נשארים, פשוט קבענו שרוי יפסיד לי בפיפה. לא, הכל טוב, והחבר'ה מעבירים שם מטאטה וזהו. אז לא נשארת בסוף. כי לא היה עוד מטאטה. יצא לך טוב. מה אתה עושה עכשיו? אתה רוצה להצטרף שאני אצלח גם אותך? אחי, חלאס, גם ככה בקושי נשארנו זמן לשחק. הכל טוב, אני קופץ לסקייט פארק. זורמים? פחות. רק אל תשכח גם לנקות שם אחרי, אה? סגור. מה יש לך איתו? סתם. עוד אחד שעף על עצמו. שונא כאלה. עומרי, לא אחי, אתה קולט ממש לא נכון, עומרי, משלנו. משלנו? בוא יהיה אפס. תקשיבו רגע. היי, שומעים? המנהל ביקש שנעביר את החזרה למקום אחר, השמיניסטים צריכים את האולם. מה? אין מצב, מה פתאום? האולם שלנו, אנחנו רשומים. בסדר, נו, בוא נזרום, אחי, נעשה חזרה בחוץ. בחום הזה? נראה לך. בקטנה. האמת מגניב בחוץ. תגיד, אתם ילדים? אף אחד לא זז, האולם שלנו. מה רואי, נתחיל את המלחמה עכשיו? לא מלחמה. פשוט עומדים על מה ששלנו. מה שצודק. אתה אוהב צדק, לא? טוב, רואי, שחרר, יאללה, גם ככה אין לנו זמן. יאללה, זזים? כן. ככה אתם מבטרים? בגלל שהוא אמר, החנפן הזה שמפחד לריב עם השמיניסטים? וואי, רואי, אתה מה זה מגזים? אולי גם תגיד להם שאחרי שהם מסיימו, תעביר איזה ניגוב בשבילם, אה? טוב, מה עובר עליך? אולי, נראה, תלוי מתי נסיים. ברור. הבית ספר נותן ואנחנו מחזירים, לא ככה? תמיד. יפה, אני רואה שלמדת. ממך? כל הזמן. זזים? שום זזים. נשארים פה ונלחמים על מה ששלנו. מיתי. עמרי פשוט מצליח להטריף אותי. אני כבר לא יודע מה לעשות. מהרגע שהוא הגיע לכאן, כולם עפים עליו, כולל החברים הכי טובים שלי. ועל מה? אני מרגיש שאני מאבד את כולם. לוואי והוא פשוט יעוף מכאן והכל יחזור להיות כמו פעם. לא משנה מה אני אעשה לרועי, זה לא יבוא בטוב. מחפש לריב איתי כל הזמן, אני ניסיתי להתעלם ממנו פעם, פעמיים, שלוש, אבל די! אני חושב שאני מתחרה בו כל הזמן, אבל אני ממש לא. האמת שהוא ממש אחלה. אם הוא לא היה מתנהג אליי ככה, הוא לא יודע אפילו היינו חברים. רועי קצת מקנא בעומרי, אבל אני מבין אותו. הוא תמיד רגיל להיות מספר אחת, ופתאום בא מישהו ולוקח את המקום שלו. האמת, מתאים לי להיות חבר של שניהם, אני מקווה שרועי לא יעמיד אותי במצב שאני צריך לבחור ביניהם. מה נהיה מרועי? הכי לא קול. יש לך עניין עם עומרי, תתמודד. אל תגרור את כולם למשחקי האגו ולריבים שלך. מה שיפה בעומרי זה שכולם מתים עליו בלי שהוא מתאמץ. אם רועי ימשיך להתנהג ככה, אף אחד לא ירצה להיות איתו.